בעזרת השם נעשה ונצליח. היום נעשה שיעור קצר בהלכות צניעות. הרבה אנשים שואלות מה זה צניעות, מה צריך לעשות. נתחיל מילדות קטנות, ממש קטנות. מעיקר הדין, ילדה עד גיל 3, לא כל כך צריך להקפיד איתה על צניעות, אבל כדאי מאוד שהיא תיראה כבת ישראל. אפשר להקל כמובן בגרביים, מי שרוצה יכולה גם ללבוש מכנסיים וכדומה. מעל גיל 3 צריך כבר להתחיל לבוא ולהקפיד על הלכות צניעות, לאט לאט לפי הגדר והעניין כפי מה שנראה. כשהילדה כבר גדלה, אם היא מגיעה לגיל 9 או אפילו לפני כן מגיל 6, יותר צריך להקפיד בצניעות, זאת אומרת חציות, שמלות ארוכות, גרביים כמובן, וקוקו אסוף, שלא יהיה שערות פרועות, במיוחד כשיוצאים לרחוב. וקל וחומר אחרי גיל 12. כל שנות הנערות, או ילדה מגיל 12, חייבת מעיקר הדין, מדין תורה, חייבת לשמור על כל הלכות הצניעות, שזה אומר חצאית ארוכה מתחת לברך, 10 סנטימטר מתחת הברך בישיבה, זה המינימום. כמובן, כל המוסיף הרי זה משובח, כל המוסיפה הרי זה משובחת, וככל שמוסיפים יותר בצניעות, ככה זוכים להרבה יותר ברכה ולהרבה יותר שמחה. בגיל הנערות גם יש הרבה בנות שמתאפרות, שזה שייך גם לנשים נשואות. צריך לדעת, יש איפור צנוע, ראוי, לא בולט מדי, ואותו דבר גם בתסרוקות, לא בולטות מדי, בגדים שלא יהיו צמודים מדי, שמבליטים את הגוף, והסיבה שאסור מכנסיים, זה מכיוון שזה צמוד ומראה את הבלטת הגוף, החלק התחתון של הגוף, ולכן הדבר הזה לא ראוי. דרך אגב, החזון איש אמר שגם לגברים עדיף שילבשו מלבושים ארוכים במקום מכנסיים. וכן הלאה, בגיל היותר מבוגר, האישה צריכה לדעת, הבחורה צריכה לדעת שכשהיא שומרת את הצניעות זה שומר אותה מכל רע ומכל פגע, ולא רק אותה אלא את כל משפחתה. כמה צרות יש, כמה בעיות יש, כמה אסונות יש. על ידי הצניעות את שומרת את בעלך, את הילדים, את ההורים, אותך ואת כלל ישראל. כשאישה נשואה, פה ההקפדה בצניעות גוברת, היא צריכה לכסות את ראשה במטפחת. קהילות אשכנז שהקלו בפאה, זה דווקא פאה קצרה וצנועה, לא כמו 99.9999999 מהפאות שיש היום בשוק, שרובם הגדול גם מגיעים ממקומות של עבודה זרה שאסרו אותם גדולי הרבנים, ביניהם הרב אלישיב ועוד הרבה רבנים, וכן ארגון בעזרת השם עשה לזה בדיקה מדויקת עם גויים מהודו שנשלחו ונבדקו, והכל מתועד שזה באמת מגיע ממקומות של עבודה זרה. וכן צריכה להקפיד מאוד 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 על מקומות העבודה שהיא הולכת, זה גם בימי הנערות, קל וחומר כשהיא נשואה. והצניעות הוא לא רק בלבוש, אלא גם בהנהגה ובדיבור. החולצות צריכים להיות בצורה צנועה, וגם שלא יראו את העצמות שמתחת הצוואר. ובאופן כזה, כשהאישה מכסה את עצמה, היא מסלקת מעליה הרבה גזרות קשות ורעות. תשימו לב למשל, הסרטן הכי נפוץ אצל נשים זה סרטן השד. כשהאיבר הזה מובלט, זה מביא קטרוגים, מביא סטרא אחרא, מביא צרות, מביא בעיות. ומנגד, אצל הגברים זה סרטן ההרמונית, שזה עניינים של שמירת הברית. כשפוגמים, מביאים כללה ויללה ואיסורים על עם ישראל. לכן אהוביי, אחיי ואחיותיי יקרים, קבלו על עצמכם מצוות צניעות, ובלי ספק תזכו להגדיל תורה ולהאדירה, תזכו לחיים טובים, פרנסה בשפע. כמו שאומר הזוהר הקדוש, אישה שמכסה את ראשה והולכת בצניעות, היא זוכה שבניה יהיו גדולים בדור, היא זוכה לעשירות, היא זוכה לפרנסה, שלווה והצלחה וכל טוב שבעולם. תודה רבה.